בוקר טוב, שמי אפי מתתיהו, והבוקר, 22/7/26, אני עם אלוף משנה בדימוס, בעל עיטור המופת מהקרב בתל פחר במלחמת ששת הימים, עזרא סלע בביתו שבהוד השרון. עזרא היה במלחמה חניך בפום, ועם פרוץ הקרבות הצטרף לסיירת גולני והשתתף בקרבות החטיבה ברמת הגולן. עזרא, ספר את הסיפור שלך ונתחיל ברקע המשפחתי. עזרא, בבקשה. אוקיי, בוקר טוב. אני נולדתי בעיראק ב-1946 להורים, בוא נגיד, די עמידים שהיו בעיראק. אבי היה בהחלט באיזה תפקיד בכיר בממשלה שמה, כנראה במשרד האוצר, והיה לנו בית בהחלט נוח, טוב, גדול, עם משרתים והכל. האמת היא שאני כנער, בסך הכל עלינו בשנת 1951, עליתי בגיל 5 לארץ. כנער אני לא זוכר מעיראק כלום, אני רק מקריאה ומסיפורים של משפחה והכל. לקראת 1951 התחילו מאורעות קשים בעיראק. אני רוצה רגע לדעת, מה אבא עשה? מה אמא עשתה בעיראק? אבא אמרת שהיה פקיד באוצר. היה באוצר בתפקיד בכיר. אמא היא הייתה עקרת בית ולא היה מקובל בכלל שנשים שם יעבדו או זה. היה לה מאוד נוח, היה לה שתי עוזרות, ככה, לא היה שום בעיה מבחינת קושי והכל. לקראת 1951 התחילו מאורעות קשים בעיראק, ואז ההורים חשבו על נושא של עלייה לארץ, כאשר אבא שלי אמר, תשמעו, אני לא עולה איתכם, אני נשאר פה כי אני לא רוצה להגיד להם שאני עוזב, יכולים לפגוע בי או בכם, לעצור את הדברים. אתם תעלו ואני, מה שנקרא, אצטרף מאוחר יותר. וכך היה. שלח, אנחנו היינו 4 אחים. הוא שלח את אמא עם 4 הילדים, זה אחות אחת ו3 בנים, כאשר הגילאים היו 5, 7, 9, 11. אמא הייתה צריכה בעיקרון לטפל בכל 4 בעלייה הזאת, כאשר לא אפשרו למשפחה לקחת כלום, לא תכשיטים, לא כסף, לא כלום. מה שיש לך לבגדים, זה מה אתה לוקח, אתה בשום אופן לא. אני חושב באמת, על האמא שלי כלוויה באמת, שהיא 4 ילדים, עלתה לארץ לבד, מיד שמו אותנו שם בשער עלייה במעברה. הייתה משפחה בארץ שלבוא אליה או ש... היו לה אחיות, אבל הם גרו בכלל ברמת גן, אותנו שמו בעתלית במעברה, ואחרי כאיזה 4 חודשים העבירו אותנו למעברה בפרדס כץ. אמא סבלה מאוד, קשה מאוד היה לה. קיבלנו אוהל עם 3 מיטות, עם פרימוס אחד, לא, ואתה יודע, לבד, בלי בעלה, בלי כלום, היה מאוד מאוד קשה. אני רק יכול ככה להיזכר בדברים, בגשמים, בבוט שהיה שם, היא מסכנה והייתה צריכה לבשל והכל. אחרי כ10 חודשים, אבא שלי ברח מעיראק, יצא לכיוון איראן, מאיראן יצא לכיוון טורקיה, ומטורקיה לישראל.
אחרי שנה הוא הגיע לארץ, וכשהוא הגיע לארץ אז שאלו אותו מה עשית, מה פה, מה שם. הוא אמר להם, הייתי משרד האוצר בתפקיד כזה וכזה והכל. אמרו יופי, תלך לעכו, בעכו תיכנס שם למס הכנסה. הוא לא יכל להגיד להם חבר'ה, זה מס הכנסה. בקיצור, קנינו בית בעכו בעזרה של המשפחה. זאת אומרת, בעכו עתיקה, אנחנו גרנו בתוך העיר העתיקה עכו, בין משפחות מוסלמיות, כאשר אני שיחקתי עם ילדים, עם הערבים כחברים. לא, בכלל לא, זה ממש היינו שם. שמה למדתי מה שנקרא את תורת הדייג. אני רוצה להגיד לך שכשגדלתי שם, מגיל 5 ושהגעתי ועד הגיוס שלי, אהבתי לים הייתה משהו מטורף. אני, איך אומרים, חינוך ים תיכוני, חינוך ים תיכוני. למדתי לדוג, למדתי להפליג, למדתי את כל נושא הים, מכל הכיוונים. לימים... מה אמא עשתה בארץ? אמא לא יכלה לעבוד בכלל, מה הייתה צריכה לטפל בילדים? הגיעה לארץ ולמעשה בבית בעכו הייתה מטפלת בנו, אנחנו היינו כילדים קטנים בסך הכל. אז ממה חיים? אבא עבד במס הכנסה, זה המשכורת שהוא קיבל, מזה הוא חי. מזה חיינו כל המשפחה. עכשיו, אני מאוד, כמו שאמרתי, אני מאוד אהבתי את הים, אהבתי להפליג במפרציות והכל. ואני רק אספר סיפור כמה מערכת היחסים הטובה שהייתה לנו שם עם הערבים. באחד המקרים הפלגנו לתחרות מפרציות מעכו לנהריה, ואני הפלגתי עם הסירה יחד עם חבר, וכשנכנס הלילה הייתה שם פתאום רוח נוראית, הסירה שלנו התהפכה, ואז היו סירות לא כמו היום, היום הסירה מתהפכת, אתה הופך אותה חזרה וממשיך הלאה. אז זה עץ, התחלנו מה שנקרא, היא צפה, אבל אי אפשר היה להזיז אותה. אחי שלמה הגדול, כשהוא ראה שאנחנו לא מגיעים, חיכה והכל, הוא יצא לחבר שלי ערבי, דייג, שיש לו סירת מנוע. הוא אמר לו, תשמע, עזרא כך וכך, הוא מאוד היה איתי ביחסים טובים הבחור וזה, אמר לו, אני בא איתך עכשיו לחפש אותם באמצע הלילה, לא מעזר, עד שאנחנו מוצאים אותם. בקיצור, הוא הציל אותי. הוא עם אחי הסתובבו בלילה שעות, עד שמצאו אותנו, אנחנו היינו כבר מותשים, כשהוא הגיע אלינו, קשרו את הסירה שלנו והכל, והובילו אותנו לנהריה. זה רק סיפור שאני אומר לך, מערכת יחסים עם הערבים במקום, היו באמת מאוד מאוד מיוחדת ומאוד מאוד טובה. בגיל 17.5, מאחר והייתי באמת כבר מה שנקרא מקצועי בתחום הים, בית ספר קציני ים ביקש שאני אבוא להיות מדריך בימאות בבית ספר. ואני בגיל 17.5 הדרכתי בבית ספר קציני ים, הרבה חניכים. זו הייתה תקופה מאוד טובה ומאוד מקצועית. ואז, מה שנקרא, בגיל 18 ומשהו,
הייתי אמור להתגייס. אמרתי, אני רוצה עוד עדיין להמשיך להתמחות בתחום הים. תחשוב, בגיל 17 עליתי על האונייה שהפליגה לדרום אפריקה. חצי שנה הייתי שם קדט מתלמד, והפלגתי על האונייה הזאת עד דרבן, ואחר כך אפילו יצאנו לג'יבוטי, ומג'יבוטי אחר כך לאיראן. באיראן תדלקו נפט והכל, בקיצור סיבוב של חצי שנה, כאשר רק אחרי שעשינו עשיתי כל החצי שנה הזאת, הלכתי להתגייס. זו אוניית סוחר ישראלית? מה? כן, כן. אוניית סוחר, כן. והיית לבד או היית לך עוד חברים? לבד? לבד. שם הכרתי, אבל הייתי לבד, בלי אף אחד. כשחזרתי לארץ, כמובן רציתי להתגייס לחיל הים, לשייטת. ואז הגעתי לשייטת ואמרתי להם שאני רוצה להתגייס, להתנדב. אין בעיה, ראו את הרקורד והכל, אמרו לי, אבל אתה צריך לחתום. אמרתי, אני לא חותם. שמע, אתה לא יכול, צריך לחתום שנה או שנתיים, אני לא זוכר, לא חותם. ואז אמרו, אוקיי, המצרים לא תוכל להיכנס לזה. לא תוכל להיכנס, אוקיי. ואז מאחר וגרנו בעכו, אמרתי, אני אהיה בגולני. גולני קרוב, שרגא, בן עמי. אני אהיה קרוב, יוכל ככה מדי פעם לצאת לזה. והתנדבתי לגולני. התנדבתי לגולני, עשיתי שם את הטירונות, ואחר כך קורס חיילות וזה. בוא נגיד ככה, מרגע שהגעתי לגולני לא ראיתי את הבית, למרות שזה היה במרחק של 7 דקות מעכו. בתקופה הזאת אני ממש לא רציתי, אתה יודע, הייתי חניך מצטיין בטירונות. ולא רציתי ללכת לקורס מ"כים. אמרו, לא, אתה חייב, אתה פה, אתה שם. אוקיי. אז הלכתי לקורס מ"כים. קורס מ"כים יצאתי חניך מצטיין. אמרתי, אני לא רוצה, הם רצו לשלוח אותי אז לקורס קצינים. לא רוצה קורס קצינים, לא רוצה. אתה יודע, הלב שלי והאהבה שלי לעכו ולים ולמה, אני לא רציתי לא להיות קצין, לא רציתי לחתום, לא רציתי כלום. אבל באמת, מה שנקרא, הכריחו אותי וזה, והלכתי לקורס קצינים, גמרתי קורס קצינים, אני רוצה רגע לחזור לטירונות ולקורס מ"כים. יש לך איזה חוויות מיוחדות מהטירונות? איך הייתה הטירונות? קאדרים? תראה, גולני אז לא היו מסעיות. היית יוצא, נאמר, להתאמן משרגא לאחיהוד או למקומות כאלה, להתאמן לשבוע. אתה לוקח את כל הציוד שלך, זה תדל על הגב. תדל על הגב של כל הכובד הזה, זה משהו באמת ענק. ואתה הולך איתו את 10, 12, 15 קילומטר, ללכת להתאמן. היום עולים על מסעית, שמים את הציוד, יאללה, צ'יק צ'ק אתה זה. וככה עברנו את כל הטירונות. שמה בבן עמי הכרתי את החברה הראשונה שלי שגרה בשיכונים ליד, וזה הדבר שקצת החזיק אותי שם, כי אני כל הזמן הייתי מיואש, לא רציתי בכלל. ואז הייתי נפגשת לפעמים בלילה, הייתי עוזב את המחנה, יוצא, עוזב, נפגשת, חוזר והכל. קורס מ"כים עברנו לג'וארה. בג'וארה זה מה שנקרא גם כן, הכל אתה עושה עם תדל. אין זה, הולכים להתאמן תדל, אתה כל היום צמוד לתרמילים גדולים והכל.
כל האימונים שלנו זה עם התדלים האלה, וכל האימונים שלנו זה ככה. המפקדים שם קראו לנו את הנשמה, באמת. אבל אתה בסוף יוצא באמת חיילות מדהימה. גמרתי קורס מ"כים ואמרתי, הלכתי לקורס קצינים. בקורס קצינים הגעתי והיו שם כמה אנשי גולני, אהוד בר סבר היה שם ועוד כמה גנים. והיו שם גם צירפו את שקד, את הלוחמים של שקד לקורס קצינים. שם הכרתי את אילן בירן. כשנגמר הקורס, קורס הקצינים, תשמע, קורס קצינים זה היה באמת משהו מאוד מאוד מיוחד. עשינו ניווטים הרבה, למדנו המון על השטח. זה גם היה בדרום וגם אתה יודע, במקומות קשה מאוד לניווטים, אבל עברנו את זה וזה והכל. זה הכשיר אותי באמת להמשך, לנושא המקצועי. כשהגעתי לגדוד, חיברו אותי לפלוגה א', אמרו לי, אתה עכשיו תהיה מ"מ בפלוגה. ורדי היה אז המ"פ, ורדי אהרון. במשך תקופה של כ4-5, עכשיו, מה שטוב היה זה שחלק גדול מהחיילים שפיקדתי עליהם כמ"מ, היו חברים שלי בטירונות. ואלה היו אותי בטירונות, הגעתי, אתה יודע, עכשיו, בגולני היה מושג של זובור, אני לא יודע אם אתה מכיר את המושג הזה, זובור. כל מ"מ, כל מי שמגיע עושה זובור. לי הם אמרו, לא, אתה משלנו, אתה היית איתנו, אתה עברת איתנו, אתה פטור מזובור. אמרתי, טוב. ובאמת שמה כל כך אהבתי את החיילים, נהניתי להיות איתם והכל. ואז אחרי נדמה לי חצי שנה, משהו כזה, מוסא מגד, מוסא קליין, קרא לי, אמר לי, אני רוצה שתהיה מפקד מחלקה מיוחדת. עכשיו, המחלקה המיוחדת הייתה המחלקה באמת הכי מקצועית, עם כיתת ציור, עם כיתת צלפים, עם תולר, הכל. אני מאוד, מה שנקרא, ראיתי בזה יופי של קידום וזה. במהלך התקופה הזאת של מחלקת המיוחדת, מוסא תמיד היה בא, אומר לי, תשמע, אתם מחלקה מיוחדת. מה אתה יכול לעשות בשביל להראות לי שזה באמת, החיילים האלה הם זה. ואז אני אמרתי, אתה יודע מה? אני רוצה רק להוכיח לך. אנחנו עושים פשיטה משרגא עד לכנרת ברגל, פושטים על יד באזור של הכנרת, מסתתרים בלילה, ולמחרת חוזרים. הוא אמר לי, אתה לא תוכל לעשות את זה. אמרתי, בוא, זה מחלקה מיוחדת, אנחנו נראה מה זה. ובאמת עשינו דבר מדהים, הליכה קשה מאוד, תחשוב, זה משהו כמו 50-60 קילומטר, הלכנו ברגל, עם ציוד, עם התחמושות, עם הכל, תקפנו בלילה, הסתתרנו, ולמחרת בלילה חזרנו. הוא חיכה לנו מוסא, אמר כל הכבוד חברים, הראיתם לנו שזה באמת אפשרי, אתם מחלקה טובה. כשהתחילה המלחמה, רגע לפני זה. במלחמה, כפי שאמרתי, כשהתחילה המלחמה... כשאתה מדבר על מלחמה, זה מלחמת 6 הימים. התחילה מלחמת 6 הימים.
גולני בימים הראשונים בכלל לא השתתפה כאילו. ואנחנו אומרים, כל המלחמה הזאת, כל הצבא, בדרום, במרכז, כולם נלחמים, גולני לא, גולני יושבים להם שם בחורשות ולא עושים כלום. מה, החיילים התחילו שם לבכות. מה זה, אנחנו גולני לא נלחם רמת הגולן. לא יכול להיות שהייתה מאיימת כל כך, הייתה נוראית עבורנו כל גולן, כי גולני כל הזמן היה שם בצפון. וישבנו שם ועשינו אימונים כל לילה. מוסא היה לוקח אותנו, עולים את רמות מנשה ברגל, עם כל הציוד, עם כל המעקחים והתחמושות, עולים עד למעלה, יורדים למטה בלילה, בבוקר נחים, למחרת בלילה אותו דבר. אימונים, לעלות לרמת הגולן, לא ידענו, אין לנו זחלמים, לא ידענו כלום. ובשמיני לחודש, בערב, הייתה החלטה שגולני נכנס לרמת הגולן, כובש את רמת הגולן. כובש את רמת הגולן וקיבלנו, זאת אומרת, הצטיידנו בזחלמים והכל. כאשר אני רק רוצה שתבין את ההבדלים. אנחנו נלחמנו, אני אחר כך אדבר על כל הקרב והכל, נלחמנו עם ציוד נוראי. יש לך רובה FN, להם יש קלצ'ניקוב. יש לך בזוקה, שזה צינור מטומטם, להם יש RPG. היה להם ציוד הרבה יותר טוב משלנו, ואנחנו עם ה-FN'ים האלה ועם העוזים האלה, זה מה שיכולנו לעשות. בכל מקרה, בציוותים, הגדוד היה אמור לעלות לתל פחר, כאשר אנחנו הבנו שכאילו את המשימה החזקה והקשה נתנו לגדוד אחר, תל עזזיאת. עכשיו, תל עזזיאת הוא באמת המוצב הכי מאיים במקום בצפון. הר נוראי שצופה על כל הקיבוצים והיישובים והכל מלמעלה, בקיצור יכל להשתין עלינו. ואנחנו לתל פחר. והציוותים היו כאלה שבקבוצת הפקודות, הגדוד אמור היה להגיע לתל, או לעקוף את התל מדרום, ולהגיע לתל מהצד האחורי שלו, מהמזרחי. התוכניות היו טובות, הכל בסדר, רק כמו שבמלחמה זה מלחמה, הדברים השתבשו, קודם כל אני חייב לציין, יש שם התנועה מגבעת האם, אני לא יודע אם אתה מכיר, מגבעת האם עד לתוואי ההטיה, היה הציר שיצאנו, חטיבה 8 שהייתה שם, שנלחמה כנראה באגף אחר, חטפה נפגעים, ואתה רואה על הציר, אתה נוסע על הציר, אתה רואה נגמשים, שרופים עם גופות של חיילים, היה מראה קשה מאוד לחיילים. ביקשתי שהחיילים יעלו למעלה מהזחלם ויראו את זה, כיוון זה אתה מכניס אותם למה שנקרא, לתמונת המלחמה. התמונה הכי קשה שהייתה לי זה זחלם של גולני, שעומד בצד הדרך, שרוף, עם איזה 10 חיילים, כולם גמורים, אין, שרופים וזה. זה היה פשוט נורא. ואז אנחנו רואים את, איך קראו לו? אחד המג"דים של השריון, שהוא פצוע,
עם הלשון בחוץ, תופסים אותה בסיכת ביטחון, שהוא לא יבלע אותה, מדמם, אבל יושב, אתה יודע, כזה שריונר בג'יפ, הנהג נוהג, והוא נוסע. עכשיו, אנחנו בשלב הזה עוד לא נכנסנו עוד לטראומה האמיתית. כשהגעתי עם הזחלם שלי לתוואי ההטיה, זה היה מראה נורא. חיילים הרוגים ופצועים שלנו, של גדוד 12, של פלוגות שהתחילו. שוכבים בצד ומפנים פצועים והכל, ואתה אומר, מה אתה עושה? מה זה? ככה זה. עכשיו המשימה שלי הייתה כאילו לעבור לאגף הימני, והאגף הימני לא ניתן. מוסא, כנראה שם איזה טנק שתקע את הדברים, ולא יכלו לעשות את האיגוף הזה. המג"ד מוסא קליין החליט לרדת מהזחלם, ונתן פקודה לעלות רגלית. נתן פקודה לעלות רגלית, כאשר לצערי כולם עלו חזיתית. כלומר, התל פחר מכוון לכיוון מערב, ואנחנו באנו לגיא ההריגה מול תל פחר. זה היה פשוט תמונה מזעזעת. אתה יודע שאתה רואה את הסגן, את הסמג"ד זוהר פצוע, אתה רואה את חיילים מ"פים פצועים, אחד בלי בטן, דברים קשים מאוד. ואז אני ככה, תוך כדי התלבטות, הנהג שלי קיבל כדור ונהרג. ואז פתאום מגיע יוסי פרידמן, הקמב"ץ של הגדוד, ואומר לי, עזרא, תשמע, יש הנחיה של מוסא לעלות על התל, בכל מחיר, איך שלא ניתן. ואז אמרתי, אוקיי, אין לי נהג, הנהג שלי נהרג. יוסי פרידמן, שהוא בחור, אני באמת, משהו מדהים. הוא אמר, אוקיי, נתן את הפקודות לכל מי שצריך על יד, עלה על הזחלם והתחיל לנהוג, כאשר אנחנו עשינו דבר שאני מגדיר אותו היום, אתה יודע, או צלש או טרש. אנחנו נסענו בערך כשני קילומטר מתוואי ההטיה מתחת לתל, על תוואי ההטיה עד הבניאס, בשטח אויב, לא מטוהר עוד. ואני כל הזמן אומר, וואלק, מה קורה אם יש איזה חשב חסימה של הסורים? הרי ירצחו אותנו שם, את כולם באיזה... וירו עלינו מכל הכיוונים, גם מהתל וגם מהצד של תל עזזיאד. ואנחנו המשכנו, ואני אומר, זה הרבה די בזכותו של פרידמן. הבחור הזה אמיץ, והיה עקשן, והוא נהג, ואנחנו כל הזמן חוטפים כדורים, וארטילריה על הנגמש. אחד החיילים שהיה שם על המקלע, נהרג תוך כדי העלייה. הגענו עד לבניאס, ועלינו על ציר הנפט. עלינו על ציר הנפט כאשר כל התנועה בציר הנפט עד תל פחר, יריות ארטילריה לאורך כל הדרך, ויוסי נוהג ולא מעניין אותו כלום, נוהג, ואנחנו שמה בצורה כזו שאתה אומר, וואלה, אתה לא יודע מה יהיה פה, אתה לא יודע איפה תופסים אותך, זה לא יכול להיות שעד לתל עדיין עוד לא עצרו אותנו באיזשהו... אחד החיילים שגדליה ישראל, כל הזמן, אני הייתי כל הזמן עם הראש למעלה, והוא כל הזמן אומר לי, עזרא, תוריד את הראש, אתה תיפגע,
בשלב מסוים הוא לקח את היד ורצה להוריד לי את הראש מהזחלם, קיבל כדור ביד, הוא אומר לי, ובהתחלה הוא לא אמר לי כלום, רק בסוף הוא אומר לי, עזרא, תשמע, אתה רואה את הכדור הזה? זה היה צריך להיות בראש שלך, מאוד ברור. ובאמת הגענו לתל. עכשיו, המשימה שלי הייתה מראש להגיע לתל הדרומי, לפרוץ את הגדרות ולאפשר לכוחות להיכנס אחריי. ואם יש שם מטענים או גדרות או זה, ולאפשר אחר כך לכוחות להיכנס משם, לפנימה. עכשיו, אני ידעתי רק שכוח של ורדי עלה ברגל, רק לא ידעתי איפה הוא. האם הוא נמצא על התל, האם הוא למטה, האם הוא באמצע, לא ידעתי. ואנחנו נכנסים לתל מהצד הדרומי ומתארים את הפאתים של התל, ואתה לא יודע, אתה כל הזמן צועק, יש פה חיילים, יש פה זה, עד שבסוף ראיתי את ורדי, מה זה שמח? הוא אומר לי, אתה הצלת אותנו, מה זה, אנחנו לא ידענו מה קורה. והגעתי לוורדי, כמו שהגעתי אמרתי לכולם, לקפוץ מהזחלם מיד לתעלות, ולצערי אחד החיילים שהיה על המקלע לא הספיק, חטף נ"ט ונהרג שם. היה לכם מודיעין? ידעתם מה יושב על התל? ידענו שיש שם פלוגה, אבל לא ידענו איזה ביצורים יש על התל הזה. במשך כל התקופה לפני שאנחנו עלינו על התל, הפגיזו והפציצו מטוסים את התל הזה בצורה מטורפת. מה שנקרא ריכוך ארטילרי? ריכוך ארטילרי. לא רק ארטילרי, גם מטוסים תקפו שם. אבל לא ידענו מה הולך בתל. תשמע, אחרי שראינו את הבונקרים ואת התעלות, זה לא הזיז להם כלום. שום דבר, כל הפיצוצים האלה. זה עומק כזה עמוק ורחבים, קירות גדולים והכל. והתעלות, ואז הבנו למה התל הזה פשוט המשיך לחיות עד שהוא נכבש. עכשיו, הזחלם הזה שלנו, כשהגיע, הוא הגיע ראשון. אף כלי רכב עוד לא הגיע לתל הזה. ברגע שהזחלם הזה הגיע לתל, לדעתי, זה די ערער את המצב הסורים. פתאום הוא אמר, יש פה, התחילו להיכנס מאחורינו. וזה די ערער את המצב שלהם, לדעתי. אחר כך, אחרינו, נכנסו לתל עוד 2 זחלמים, אבל לא בדרך שאני הגעתי, אלא עלו חזיתית, הייתה דרך שעלתה חזיתית לתל. זה שחר מרדכי היה סמ"ך מ"פ פלוגה ב', שמיל גולן היה סמ"ך מ"פ ג', הם עלו גם אחריי, ולמעשה הזחלמים שהגיעו כבר ממש התחילו לערער את המצב. בקיצור, אחרי החבירה עם ורדי, גם הוא כבר הרגיש יותר בטוח, וגם אנחנו פשוט הבנו שלפחות התל הדרומי נכבש. כבשנו את התל, גם ורדי הגיע ממערב, אני מהחלק המזרחי, עשינו חבירה והכל. התל הצפוני היה תל שהיותר שם היו מבוצר, היה יותר תעלות קשות, ושם לדעתי ככה התחיל. מוסא מג"ד 12 עלה עם איזו קבוצה של 6 חיילים ברגל לתל.
הגיעו לתל, אחרי זמן קצר הוא קיבל כדור ונהרג. חיילים שהיו איתו, היה שם נדמה לי 2 חיילים שנשארו, והשאר נהרגו. אחר כך הגיע אחד הקצינים, זה סולוביץ', לתל, מהצד כאילו האחורי שלו, ואז אמרו לו, אוקיי, בוא נטהר את התעלות. קבוצה של 11 או 12 חיילים, אחד אחרי השני נהרגו, כאשר הסולוביץ' היה האחרון שנהרג שם, בלחימה על התל הזה, בתעלות האלה. והגיעו שם כל מיני, אתה יודע, סיירת גולני הגיע לשם, וכל מיני קצינים שהיו פעם בגולני, כולם רצו להילחם, אתה יודע, והגיעו לשם, חלקם נהרגו. בתל הזה נהרגו מ"פ ב' סגל, מ"פ ג' תשבי, הקמב"ץ שהחליף את פרידמן, זאת אומרת, הוא בזמן הזה, בקיצור, המג"ד נהרג, הסמג"ד נפצע, כל המהות של התל הזה, של הלחימה הזאת, הייתה לחימה של הדרג הזוטר. ממ"מ, סמ"ך מ"פ ומטה. המ"פים, פרט לוורדי, אף אחד לא תפקד. אף אחד לא יכול, כי נהרגו או נפצעו. הסמג"ד נפצע, המג"ד נהרג. כלומר, פיקוד השתבש, לא היה קשר, לא ידענו בכלל מה קורה במצב. ולמעשה, רק לקראת ערב הצליחו לכבוש את כל התל, כולל הכל, גם הצפוני וגם הדרומי, ואז התחילו לפנות פצועים והרוגים והכל. עכשיו, מכאן... סליחה, למי שלא מבין מה זה תל ומה זה מוצב, תאר לי רגע לפרטים את המלחמה, מה אתם רצים בתעלות, אתם נכנסים לתוך הבונקרים, זה קרב פנים אל פנים? כן. אז תראה, תל פחר הוא מוצב שבו ישבה פלוגה. כאשר כל הביצורים שם היו מבונקר לבונקר תעלות שחיברו ביניהם. כל בונקר כזה יכל להכיל קבוצה של לפחות 5-10 או יותר אנשים, כאשר הלחימה הייתה, כשאנחנו נכנסים, הם ממש של מלחמה פנים מול פנים. אנשים, זאת אומרת, הסורים, ברגע שראו שכוח נכנס לתעלות, הם יצאו מהבונקרים והתחילו לירות. עכשיו, הדבר היחידי שיכולת שם כאילו להסתתר, זה בתוך התעלות. בתוך התעלות אתה בכל זאת צריך להילחם גם קדימה. יש שם איזו בעיה. עכשיו, כל בונקר כזה עבר הפצצות ולא קרה לו כלום. כלום. הבונקרים היו עם עמדות בתוך הבונקר ששולטות על המרחבים. גם התעלות, כל תעלה היה לה עמדה ששולטת לאזור אחר. עכשיו, המוצב הזה בנוי להגן מצד מערב. ולצערי מה שקרה, רוב הלחימה הייתה בחזית, עלו בחזית. וזה אחת הבעיה שהיו שם הרבה נפגעים, הרבה הרוגים. מכאן אני עובר לנושא של האיתור. אני לא, נגיד איתור, לא נלחמתי עם הסכין בשיניים וגבורה והכל. אני עוצר אותך רגע למי שלא הבין. אתה מאותר באיתור המופת על הקרב הזה. כן. כן. האיתור הזה ניתן לי בגלל המהלך
שעשינו. המהלך הזה, לצאת מתוואי ההטיה, היחידי שעשה את זה דרך אגב, כמו שאמרתי, עוד צל"ש עוד טר"ש, לנסוע 2 קילומטר עד הבניאס, ומהבניאס לעלות לתל, ולהגיע לתל מהצד האחורי, על זה קיבלתי את העיטור. כמובן הייתה לחימה, כמובן היו לוחמים סורים שנהרגו ונפגעו וזה. הייתה לחימה בין הכוח שלי לפאתי הסורים. אבל ככה גם מוצג זה של הצל"ש, שעשינו מהלך שלמעשה באיזשהו שלב שינה את הקרב עצמו. זחלם שמגיע, אתה יודע, אתה כל הזמן מסתכל כאן, פתאום בא לך מישהו מאחורה, זה גרם לערעור. בתוכנית הקרב וזה בכלל לא עלה. מה? לא, מה פתאום? שום דבר. תוכנית הקרב הייתה להגיע לתל מהצד הדרומי, לעלות על דרך הנפט ואז להיכנס מאחור. השתבש, כל הסיפור הזה השתבש. גם טנקים, גם זה, הכל שם נפגעו כולם. גיא הריגה, אני אומר. ומה שאנחנו עשינו, זה עשינו דבר הפוך לגמרי מהתוכנית. ועל זה אני חושב שהחליטו לתת את העוד. בנוסף לדבר הזה, עוד קיבלו 3 צל"ש מהמחלקה שלי, ציונים, כאשר דרימר היה פצוע, לא בזחלם שלי, כי הפלוגה, המחלקת החבלה או מחלקה מיוחדת, התפצלה, לקחו נגמ"ש, זחלם אחד וציפצו אותו עם השריון, עם פלוגת שריון. ואני עם הכוח שלי. עכשיו, כל הסיפור במחלקה הזאת היא 20 איש, כאשר 10 אנשים הולכים לכאן ו10 אנשים לכאן. הזחלם פה, זחלם פה. הזחלם שלי עשה את מה שעשה, הזחלם השני נכנס שם למלכודות של קרב נוראי. ירו עליהם מלמעלה, פצעו. דרימר היה פצוע והמשיך לעשות שם לחפות על האנשים, קיבל על זה עוד צל"ש. הוברמן שניסה להציל אותו, הוא התחיל להישרף, ניסה להציל אותו והצליח להוציא אותו מהתופת והכל, קיבל צל"ש. המקלען שלי שבאורך הדרך כל הזמן ירה לאורך כל העלייה, ירה למעלה, שהוא עשה עבודה מצוינת, גם כן קיבל צל"ש. בקיצור, מחלקה של 20 איש קיבלו 4 מהם אותות ציון. וזה בהחלט היה, בוא נגיד ככה, אני בכלל לא, זאת אומרת, לא היה, כי בדרך כלל כשאתה הולך להמליץ שמישהו יקבל צל"ש, מישהו צריך להמליץ עליך. עכשיו, המ"פ שלי, שהוא היה מ"פ מסייעת, הוא בכלל היה מאחורה, הוא לא עלה לתל. כלומר, אף אחד לא ראה את המהלך שאנחנו עשינו. מה שקרה זה שהחיילים עצמם הלכו שם לוועדה הזאת, ואמרו, חבר'ה, איזה צריך לקבל את הצל"ש. אני לא ידעתי מזה ולא כלום. ובאמת קראו לי, ואז שמעו את כל הסיפור. על הוברמן ודרימר, וזה השריון נתן את ההמלצות שלו לגבי הצל"שים. נגמר הקרב, ירדנו למה שנקרא לקק את הפצעים, ירדנו ברגל. שמה ראיתי מה שנקרא את אשתי לעתיד. רותי הייתה פקידה של הפלוגה, שהייתה מדהימה, חיכתה לנו למטה, חיבקה חייל,
הכינה לנו סנדוויצ'ים ושתייה, אתה יודע, אין מילים, באמת, כל הכבוד. הסתכלתי, אמרתי, וואלה, זאת תהיה אשתי. ככה, אז אמרתי, זאת תהיה אשתי. היא באמת הייתה כל התקופה הזאת שהייתי ממם והייתה פקידה, הייתי רץ עם החיילים בלילה, היא בשביל שהחיילים לא הרגישו זה, הייתה מצטרפת. זאת אומרת, אם היא רצה איתנו, עושה את כל הסיבובים הזה, מה, אנחנו נשבר? הייתה רצה איתנו, הייתה דאגה למשפחות, דאגה לכל, באמת, אין מילים. ומשם אנחנו במצב שיש חוסר נוראי של קצינים. קצינים נפגעו, נהרגו, ואנחנו היינו באמת בבעיה קשה. ואני אמור להשתחרר. חודש אחרי, אני אמור להשתחרר מהצבא. בקיצור, אני הייתי אמור להשתחרר מהצבא, אני חושב חודש וחצי אחרי המלחמה. ובמצב של הגדוד שהיה חוסר קצינים, חוסר סד"כ של בכלל פיקוד, לא מג"ד, לא סמג"ד, לא מ"פים, לא זה, וממש ביקשו ממני לחתום, להמשיך הלאה. אתה יודע, אני כל כך אהבתי את עכו ואהבתי את הים, וואלה, לא רציתי לחתום, רציתי לחזור הביתה, לחזור לים, לחזור לדייג, לכל המקומות האלה. אבל בסוף הם שכנעו אותי וחתמתי, וכל פעם חתמתי שנה. לא רציתי לי יותר מזה, כל פעם שנה. די מהר אני נתמניתי למפקד פלוגה. מפקד פלוגה, יש שני אירועים שאני חייב לספר. ישבנו באשדות יעקב, תפסנו את הקו באשדות יעקב, כאשר שחר מרדכי, שהוא חבר טוב שלי, אני אחר כך אמשיך לספר עליו, תפס את קו בית הלל שמה. הפקידה שלי הייתה צביה שחר, שהיא הייתה חברה של שחר מרדכי. בקיצור, הם שם הכירו בזה והכל, ואז בלילה שחר מתקשר אליי, אומר לי, עזרא, תשלח לי צביה בחייך, אני שולח את הג'יפ שצביה תבוא. אמרתי, אין בעיה, אבל אם אתה לא שולח לי כך וכך ארגזי תחמושת וכך וכך פצצות ררנט, היא לא מגיעה. וככה זה היה. מספר פעמים הוא ביקש את צביה, מספר פעמים ביקשתי. עכשיו תראה, חיילי גולני, תדע, לאורך כל המסלולים שלהם, כל המפגשים שלהם עם הצנחנים, הרי היו מחליפים כל פעם בקווים, זה היה שוט של תחמושות. היינו מרוקנים להם את התחמושות, בגולן, אתה יודע, אין להם בעיה, אלוהים זה. למה התחמושות? כי אנחנו תמיד הכנו עבור האימונים. אימון תמיד היה אימון קיץ, אימון חורף, אתה צריך להכין את התחמושות, כי הצבא שלא נותן לך, לא נותן לך מי יודע איזה כמויות. בשביל לעשות תרגיל טוב, אתה צריך הרבה תחמושות. בקיצור, ככה אני אספתי תחמושת מצביה שחר לשם. אז זה סיפור אחד. סיפור שני, שלחו אותי כמ"פ עם הפלוגה שלי לתעלה, זה היה בתקופת ההתשה, ושם תפסנו בקו הצפוני, תפסנו את המוצבים בחלק הצפוני של התעלה, כאשר אני הייתי מפקד, החפ"ק שלי זה במוצב שנקרא מוצב ג'יבוטי. עכשיו, מוצב ג'יבוטי כנראה הפריע מאוד למצרים, מאוד מאוד למצרים.
ואני מדבר איתך על אחרי איזה שבוע, פתאום אנחנו רואים 4 מטוסי מיג, חגים מעל, מפציצים את המוצב. המוצב קיבל פצצה במרכזו, כאשר אף אחד מהחיילים לא נפגע, זה פשוט נס, אף אחד מהחיילים לא... אני מדבר איתך על קוטר של משהו כמו 12 מטר, בתוך המוצב, מרכזו. טוב, דיווחתי לפיקוד, דיווחתי לזה, תשמעו כך וכך, מה עושים, מה פה. ואז אמרו לי, תשמע, תנסה לחסות את הדבר הזה. מה שאתה יכול להציל מהתחמושת, מהנשק, תציל, מה שלא, תקבור אותו ותיישר. עשינו את זה, והסיפור הוא שאחרי בערך 4 ימים, 4 מיגים, על המוצב, אותו דבר, פשוט לא יאומן, כאילו כיוונו לאותו מקום, וקיבלנו פצצה נוראית בחלק של המוצב, עוד פעם, אף נפגע, זה ממש מזל, לא היה. דיווחתי את זה עוד פעם לפיקוד. אריק שרון היה אלוף פיקוד אז, הוא לא האמין. הוא אומר, אני רוצה לבוא לראות. אריק שרון הגיע לשם, ראה את המקום, הוא אומר, תשמע, זה באמת משהו שלא לא מובן. כל הכבוד לכם והכל וזה. ואז מגיע שבוע אחרי כן, אומרים לי, מגיע האלוף גורן, אז הוא היה הרב הראשי, האלוף גורן בא לבקר. אמרתי, חבר'ה, תשמעו, מה בא לבקר? בחייכם זה כל הזמן הפגזות, כל הזמן פיצוצים, מה זה? הוא רוצה, הוא מתעקש, אוקיי. אז הלכתי לחפ"ק הפיקודי, האוגדתי, להביא את גורן למוצב. אוקיי, אנחנו מגיעים, עכשיו יורים לכיוון התעלה, על הדרך, כל הזמן הפגזות, כל הזמן הפגזות. והוא עומד, הבן אדם. ואני אומר לו, הרב גורן, אתה תיפגע, יש לך פה, תראה ארטילריה בזה. הוא אומר לי, עזרא, הכל יבוא מימיני. טוב, מימיני, והפגזות ממשיכות, וזה משהו מטורף. מפה לשם הגענו למוצב, ישב אצלנו, ישן אצלנו בלילה, ואז אמרתי לו, תשמע, ככה זה, ישבנו, דיברנו וזה, ואני, מה זה אמרתי לה, אני עומד להתחתן בספטמבר, באיזה. הוא שמע את זה, הוא אומר לי, אני בא לחתן אותך. טוב? וככה היה. הוא בא לחתונה, הגיע דדו, שאז הוא היה אלוף הפיקוד, קוטי, שהיה מפקד החטיבה, הסגן הרמטכ"ל נדמה לי, אז הוא היה, וגורן, ומחתנים אותי בנתניה, במקום הזה. וזה היה פשוט מצחיק, כי לצערי גם דדו וגם קוטי וגם המג"ד שהיה שלי, אז סלע, חיים סלע, כולם נהרגו, כולל גורן כבר, נותן בחיים. אז אני צריך להמשיך את זה. אז זה סיפור כשהייתי מ"פ. עכשיו אני רוצה לספר משהו רק שאני קצת דילגתי אולי. לפני המלחמה, בסביבות ינואר 67, הגיע אליי אהוד בר סבר, שהוא ז"ל, ואומר לי, עזרא, ביקשו ממני להודיע לך שתיסע הביתה דחוף. מה קרה? לא יודע, ואחיך כנראה באונייה, עוד לא יודעים מה קורה, לא זה, לא פה. אחי היה על אוניית השלושה.
אוניית השלושה הפליגה עם 18 אנשי צוות. אחי היה ביניהם, כאשר מתוך ה-18, 13 מהם היו ישראלים, ו3 נשות ימאים, ועוד 2 ימאים זרים. האונייה הפליגה מאי מסוים ביוון למרסיי. ב-24 לינואר עבד הקשר עם האונייה, וחיפשו ולא ידעו ולא כלום, מצאו רק סירת הצלה. לא יודעים בדיוק, כל הסיפור הזה עוד לא היה ברור. מעריכים, כי היא הובילה מטען במחלים, מעריכים שבגלל הסערה הגלים נכנסו וכנראה מילאו את המחלים האלה במים, והיא פשוט טבעה. הגעתי הביתה והבנתי שזה, בקיצור, לא מצאו במשך חודש ימים, ואמא שלי הייתה שנים, הייתה בטוחה שהוא יחזור. זה משהו. האח שלי, שלמה, הוא היה באמת, גם כן הוא היה קצין בחיל הים, וגם איש ים מדהים והכל, ולצערי הוא הלך. עכשיו, לימים, האח השני שלי, ז'ק, שהוא איש שב"כ, הוא איש שב"כ בכיר, יצא לשחות יחד עם יאיר יורם, האלוף יורם. הם שחו כמעט כל שבת, היו שוחים כמה קילומטרים בים. בקיצור, באחד השבתות, כנראה היה גל נוראי בזה, והוא דפק, הם הגיעו ממש כמעט לחוף, והגל הזה הפך את ג'קי, את אחי, דפק לו את הראש, וכנראה שבר לו את המפרקת, והוא נהרג גם. עכשיו, שניהם נפלו בים, ואני עם הים, אני עד היום דרך אגב, כל שנה, פעם או פעמיים, אני על יאכטה מסתובב בים, או ביוון, או במונטנגרו, או בכל מיני מקומות. חובה. אנחנו אנשי ים. אז מה אני אגיד? ובכל זמן אשתי אומרת לי, תשמע, תיזהר, ים. מה? ימות בים, מה אני אעשה? זה המצב. אוגוסט 70 מסתיימת מלחמת ההתשה, אתה נשלח לבה"ד 1. אני נשלח לבה"ד 1 להיות מפקד, זה נקרא ממ"ח, בבה"ד 1. העברתי את המשפחה, דרך אגב, אני רק רוצה לציין מה אמר, עברנו 14 או 15 דירות במהלך התקופה הזאת. כל פעם עברנו דירה למקום אחר. עכשיו היינו בבה"ד 1, אז עברנו למצפה רמון. הייתי שם תקופה ממש די קצרה, אחרי 3.5 חודשים. העברתי את המשפחה, את הכל וזה. 3.5 חודשים, קורא לי המח"ט, יהודה, אני רוצה שתחזור, אני רוצה שתהיה מפקד סיירת גולני. אמרתי, תראו, אני פה 3.5 חודשים, אין מה לעשות, תבוא, אנחנו צריכים אותך וזה. אוקיי. מעבירים את המשפחה חזרה, נהריה. ואז אני מגיע לזה, ואז הוא אומר לי, לא, אני רוצה שתלך להיות סמג"ד של רופקה. במקום מפקד סיירת גולני, סמג"ד. טוב? סמג"ד,
ואני כל כך רציתי, אמרתי, אם כבר אני רוצה, אז אני רוצה לפחות מפקד סיירת גולני. הוא אומר לי, אבל יותר חשוב לי עכשיו שאתה תהיה סמג"ד שרובקה, כי אין לו סמג"ד. ובאמת הייתי תקופה סמג"ד שרובקה במשך כמעט שנה. רובקה היה... מה השם המלא של רובקה? אליעז, ראובן אליעז. הוא היה קצין מאוד, הוא היה מפקד סיירת גולני קודם, ואחר כך הלך להיות מג"ד 51. שם הכרתי את מודי, ושם, מודי היה מ"פ, ושם הכרתי את ויניק, ויניק היה מ"פ. שם הייתה לי היכרות עם הקצינים, זה מגדוד אחר. אני כל הזמן הייתי בגדוד 12. בשלב מסוים אמרו לי, אוקיי, אתה הולך, אחרי שאתה גומר, אתה הולך לפום. זה היה מדבר איתך עוד לפני המלחמה, זה בקיצור, נשלחתי מגדוד 51 ללכת לפום. פום התחיל, ואז התחילה המלחמה, והסיפור היה שאני יצאתי משם, ברחתי, בקיצור, אמרו לי, תחכה, מה תחכה? ויצאתי ישר לגולני, לקחתי את הרכב שלנו, רותי, אשתי הייתה אז בהיריון והכל, לקחתי את הרכב היחידי שהיה לנו, פולקסווגן, נסעתי לראש פינה, שם פגשתי את גולני, שם הצטוותתי לוויניק. ויניק היה אז מפקד הסיירת? מפקד סיירת גולני, כן. עכשיו, ברור לך שמפקד סיירת גולני מקבל את המשימות הכי קשות והכי מסוכנות והכל. ואני מצטוות אליו, ולמחרת אומרים לנו, תשמע, אומרים לוויניק, ויניק מקבל פקודה, לך תחסום את הציר צפונית למוצב 104, צריכים להיכנס שם כוחות קומנדו וזה והכל. עכשיו, שתבין, גם סיירת גולני, אין לה כלים להתמודד עם הקומנדו הזה. להם יש את הכלים, את ה-RPG ואת הקלאצ'ים, באמת, היה להם תחמושת מדהימה. עד היום, דרך אגב, משתמשים בקלאצ'ניקוב בכל הצבאות כמעט. הקלאצ'ניקוב הוא נחשב לנשק מעולה. ואנחנו עם מפנים. ואנחנו הולכים וחוסמים את הציר. עם הכלים שיש לנו. רק שתבין שבתקופה, בזמן הזה, תקפו את האזור, את מוצב 104, שאני אחר כך נפצעתי בו והכל, איזה 5 ימים ניסיונות לכבוש את המקום. וברגע ש104 הפך להיות במצב קשה, היה שם מפקד שקראו לו יוני, מעולה, באמת. אמרו לנו, תעזבו עכשיו את המקום, תלכו לסייע למוצב 104. מוצב 104, הגענו למקום, יש התקפות של טנקים וכל הזמן אתה רואה קומנדו והכל ויורים והכל, ואתה, אין לך מה לעשות. זה לא שהיה לי טנק לראות על טנק. אין לנו את הטנק, אין לנו את הכל. רק עם נקל, אתה מבין? ובאחד הזמנים שאנחנו שמה, טנק ירה לעמדה שאני הייתי, ואיבדתי הכרה, נפצעתי. אני עד היום, דרך אגב, מלא ברסיסים, גם בעין, אוזן, הכל, יש לי בריאות, מכל הכיוונים אני עם רסיסים. פינו אותי, אני הייתי מחוסר הכרה עד להגעה לבית חולים, לרמב"ם. אני אפילו לא יודע איך פינו אותי עם הליקופטר, אין לי מושג עד היום.
הגעתי לרמב"ם, ושם התחילו הטיפולים שלי. ואז אתה יודע, אני הרגשתי נורא שגולני נלחם, ויש נפגעים, ויש הכל, ואתה יושב שם בבית חולים, מפנקים אותך והכל, וזה אומנם פצוע, אבל בקיצור, אחרי מספר ימים, אני ברחתי משם, והגעתי לגולני, וזה היה בדיוק לפני העלייה לחרמון. העלייה השנייה? כן. דרך אגב, אנחנו היינו יחד עם ויניק, וזה אני פשוט נזכר. עלינו כבר הראשון, עוד לא זה. העלייה הראשונה, עלינו, כמעט הגענו לרגבל התחתון, ואז נתנו לנו פקודה לחזור. לא נלחמנו, לא כלום, חזרנו חזרה, וההתקפה העיקרית של גולני הייתה לקראת סוף המלחמה. ואז אני הגעתי לחטיבה עם תחבושות, באמת. ואני אומר למח"ט, אני רוצה תצטרף אותי. הוא אומר, אתה פצוע. אמרתי, בסדר, אני פצוע ואני רוצה להצטרף, מה אני אעשה פה? אדוני, קבל פקודה, עכשיו אתה חוזר חזרה לבית חולים. פקודה. וזהו, והלכתי לבית חולים, והם יצאו לקרב, והקרב הזה היה קרב נורא קשה. עם זה שהוא היה קשה, עם זה אני עד היום מרגיש נורא שלא השתתפתי בקרב הזה. נורא. החברים נהרגו, קצינים נהרגו, קרב אחד הקשים של גולני. וזה היה ממש קשה לי, עם זה שאני יושב בבית חולים ומפנקים אותי ונותנים לי אוכל והכל, וכל פעם היינו מקבלים דיווחים, זה נהרג וזה נהרג וזה נהרג. זה היה מאוד קשה. מכאן אני עובר, אורי סגי, דרך אגב, אני מוכרח לציין אורי סגי, לא, בוא נגיד ככה לפני כן, מי שעיצב את גולני, מי שהתחיל להעלות אותה באמת למסלול, זה קוטי וזה אמיר דרורי, שני הקצינים האלה, שהם באמת העלו ברמה מבצעית גבוהה מאוד את גולני. קוטי היה איש שדה מדהים ומבצעי, ואמיר היה, אתה יודע, קצין שקט, ביצועיסט מדהים. לצערי, לא יצא לי לעבוד איתו הרבה, עם אמיר. לא יצא לעבוד איתו הרבה, אבל אלה שני הקצינים. מכאן אני עובר לאורי. אורי, אם יש קצין חכם, מבריק, אומר את דעתו בצורה מאוד ברורה, מאוד ישרה, לא מפחד, לא מדרג כזה ולא מדרג כזה. הוא עבד כראש אמן עם רבין היה אז ראש ממשלה. הוא אמר את דבריו, והוא אומר את זה עד היום. עד היום אתה שומע אותו מנתח פשוט מדהים. מעבר לזה שהוא היה איש מבצעי, הוא הכניס לגולני סטנדרטים באמת מדהימים. שעד היום אני חושב הצבא כבר נכנס לדברים האלה. באמת, יפה מאוד. אז זה אורי סגי. לקראת המלחמה, כשהייתי עוד פצוע, אמר לי, אורי, תבוא אליי לאג"ם מבצעים. אג"ם מבצעים, מי ששם מכיר, לוקחים שם את האנשים, אורי, לוקחים שם באמת אנשים מעולים, כי שם מתחתנים את המלחמה, את הכל. והוא ביקש ממני שאני אבוא לשם, להיות שם באג"ם מבצעים, בענף מבצעים מיוחדים. שם למדתי להכיר את אורי, באמת איש יסודי, מדהים, בצורה לא רגילה, באמת, כל הכבוד. הייתי שם תקופה די ארוכה, ואז
ואז הפכתי להיות מג"ד. זהו, משם ביקשו שאני אבוא לגדוד 12 להיות מג"ד. קיבלתי את התפקיד כמג"ד, וכמג"ד התקופה הכי יפה שלי באמת בצבא. זו התקופה, בוא נגיד, האחרונה שאתה עוד בקשר עם חיילים, אתה יושב איתם, הכל. סליחה. לבריאות. תודה. אני שמה יכול רק לספר על, אחר כך גם על רפול וזה, אבל באחד התקופות אני יושב ברמת הגולן כגדוד כוננות מטכ"לי. ברמת הגולן, הגדוד כולו יושב שם וזה, אתה יודע, כל פעם שמים גדוד כזה שהוא יהיה מטכ"לי, במידה וקורה משהו וזה. באחד השבתות אני מקבל טלפון מקצין אג"ם פיקודי, דורון, והוא אומר לי, עזרא, בדרך אליך מסוקים, אתה לוקח את כל הגדוד ואתה נוחת בנקודה מסוימת, רפול רוצה לפגוש אותך. מה קרה? מה תבוא לפה, אנחנו... איפה זה, ברמת הגולן? אני הייתי ברמת הגולן, הייתי צריך לנחות בגבול לבנון, באיזשהו מקום. אני נוחת, הגדוד נוחת, מתארגן וזה, רפול קורא לי, הוא מוציא מפה, רפול זה משהו שאני גדול, הוא מוציא מפה, שאלה, תשמע, מ"פ מוסא, נכנס פה לחדירה בלילה, בית השעב. כנראה הייתה תקרית, אין לנו קשר עם הגדוד, אין לנו קשר עם הכוח, יש שם איזה 14 איש, אין לנו קשר עם המ"פ, עם אף אחד. אני רוצה שאתה תכנס, תביא לי אותם, ככה. תכנס עם כל הגדוד שלך, תביא לי אותם. תשמע, זה קבוצת פקודות, אתה מבין? טוב, אנחנו נכנסים פנימה עם הגדוד ברגל, ומתחילים שם לחפש את הקצינים, זה אחד 14 חיילים, גולני, ואתה מתחקר אנשים מקומיים, ואתה זה והכל, ויורים עליך בארטילריה והכל, ומתחילים ללכת על עקבות דם. אתה רואה כל הזמן עקבות דם וזה, ואתה הולך וכל הזמן קורא לשם, מוסא, מה קורה, מה זה? עד שאחרי כמה שעות מצאנו אותם, הם התחבאו, כי רדפו אחריהם כוחות לבנונים, ומה שקרה שם זה שהמ"פ נהרג, ועוד 2 חיילים, היה בתקרית הזאת, כאשר הסגן שלו, שהוא עשה לדעתי שיקול נכון, כי התקרית הייתה לקראת הבוקר, לקראת שחר. ואז הוא אמר, אם אני עכשיו חוזר לגבול ישראל, אני אעשה את זה ביום, יגלו אותי, יש לשער שאני, מה שנקרא, לא יוכל לחזור. והשיקול שלו היה ללכת להסתתר, והוא נכנס לתוך שטח לבנון, ושם הוא הסתתר עם כל הכוח שלו. ואז כשמצאנו אותם, הם היו באמת במצב קשה מאוד, הקבוצה והחיילים הרוגים, וזה, המ"פ הרוג. אני מדווח את זה לרפול, ואז רפול בהתחלה אמר, תשמע, יהיה לכם מסוקים, אנחנו זה. הוא אומר לי, עזרא, אני לא יכול לשלוח מסוקים, זה מסוכן, יש ירי, יש פה. אוקיי. לקחנו את כל החיילים על הגב ואת כל הזה, וחזרנו ברגל
לגבול ישראל, תחת ארטילריה של הלבנונים לאורך כל הדרך והכל. הגעתי לגבול, רפול מחכה לי, שלום, כל הכבוד, זהו, כל הכבוד, עשית מבצע יפה מאוד. תשמע, זה היה חמור, תאר לך שזו הייתה הסתבכות שם עם כל הזה. מחר אני רוצה שתבוא אליי לארוחת בוקר ללשכה. זה כבוד. ארוחת בוקר, המג"ד הולך לארוחת בוקר אצל האלוף. למחרת בבוקר אני מכין את עצמי, זה יופי, אני מגיע ללשכה של רפול. אנחנו מדברים, ויש לו על יד השולחן קערה, עגבניות בצל ופלפלים, כזה. אמרתי, טוב, נו בטח, אולי נעשה סלט, יביאו חביתות, יביאו זה. אני ממתין, מדברים, טוב, איפה ארוחת בוקר? לאן אוכתה, כמו אני בא, אני רעב, אני לא אכלתי, לא זה. ואז הוא לוקח, רפול אהב בצל בצורה משוגעת. ואז הוא לוקח את הבצל, לוחץ עליו ככה בשולחן, מפרק, מתחיל לאכול. הוא אומר לי, תגיד, למה אתה לא אוכל? מה אני אוכל? לא נעים לי, אתה יודע, אז אתה לוקח מלפפון, מה, זהו, ארוחת בוקר ככה, לחץ לי את היד, אמר עזרא, באמת כל הכבוד, יפה מאוד, וזהו. שלום, שלום, והלכתי. זה רפול. עכשיו, לימים, גמרתי את תפקידי כמג"ד, ואמרתי שם, אמרו לי מיד, לך לפום, תמשיך, אתה חייב להתחיל עם כל תחילת השנה וזה, ובתחילה אני רוצה לנסוע, אני רוצה לנשום אוויר. מאז טירון עד היום, לא יצאתי ככה לחופשה, אני רוצה לנסוע לחוץ לארץ, לקחת את האישה והכל. לא, זה לא ניתן ואי אפשר, ואתה חייב להתחיל וזה, ופה. ואז פניתי לרפול. אמרתי, תשמע, זה המצב, אני הבטחתי לאשתי, אשתי באמת, אנחנו עד היום מסתובבים בכל הארץ וזה והכל ופה ושום דבר. ואז רפול אומר לי, שלא, אתה תיסע לחוץ לארץ, תחזור מתי שאתה רוצה, ואחר כך תלך לפום. תשמע, זה בערך חודש וחצי אחרי תחילת הקורס, חודשיים. כולם שם בפום, הקצינים, המפקד, לא, מה פתאום, לא זה, לא זה. זהו, רפול אמר, זהו זה, אני אגיע. וזה ככה היה, אני נסעתי לחוץ לארץ, הייתי חודש וחצי בחוץ לארץ, נהנינו וזה, וחזרתי לפום. זהו, חזרתי לפום אחרי חודשיים, המדריכים שם לא כל כך אהבו את זה, כל הזמן ניסו, אתה יודע, לתקוע לי כל מיני משימות והכל וזה, אבל פום זה פום, עברתי את זה, ושם הכרתי חברים טובים, כמו דרורי. דרורי הוא איש יקר מאיילת השחר, גלילי, משפחת גליל. כן? דרור גלילי. דרור גלילי, חביבי, הוא שם התיידדנו, באמת איש מקסים, עד היום אני כל כך אוהב אותו, נוסע לבקר אותו, שם הוא אירח אותי פעם לאיזה שבועיים אצלו בבית, אותי ואת אשתי, היינו באיזה בעיה. אז זה שם, תראה, בפום, פרט לזה שאתה צריך שם ללמוד ואתה צריך שם להכיר חברים והכל, זה באמת קורס מאוד מיוחד, מאוד מאוד מעניין, אין לי הרבה על התקופה הזאת מה לספר. ברגע שאני גמרתי את הקורס, פה מתחיל הרומן שלי עם אמנון שחק, האלוף אמנון שחק.
אחד הקצינים המבריקים, באמת מקצועיים ובהיר מאוד, משהו מדהים. הוא קרא לי להיות שם, הוא היה ראש תורת חי"ר צנחנים בקצח"ר, והוא קרא לי לשם להיות ראש ענף תחתיו. עכשיו, הוא צנחן, אני גולני, לא בדיוק החברויות שמכירים והכל, אבל התחברנו בצורה כזאת לא רגילה. אמנון ואני, תשמע, הוא למד להכיר, תשמע, בכל זאת הוא הבין, גולני זה לא איזה צנחנים גולני, אבל גולני זה אנשי מקצוע, באמת. משם התיידדנו, ואני מדבר איתך, התיידדנו עד כדי מפגשים עם משפחות והכל. זה המפגש שלי עם אמנון, שהוא היה, לימד אותי הרבה מאוד שם בעבודה שלו, איש מבריק, באמת, כל הכבוד לו, לצערי הוא הלך. המפגש הבא שלי איתו, טוב, אני אלך אחר כך, בעיקרון אחרי תחצן, אורי הפך להיות מח"ט גולני, והוא מתקשר, הוא אומר לי, איזה תבוא, אני רוצה שתהיה סגן שלי בגולני. לא? פה למדתי את אורי המבצעי יותר בגולני. אורי הוא איש מאוד מאוד קבלן, שהוא באמת העלה את גולני ברמה מאוד מאוד גבוהה, כאשר הוא טיפוס מאוד קשוח וקשה בדברים מסוימים. אני אספר לך סיפור, אני לא רוצה לספר את השמות וזה, אבל אחד הגדודים שלנו, היינו ברמת הגולן, ואז שלחנו את הגדוד הזה להינפש בכנרת. קח את הגדוד עם הנגמשים, הכל הולך לכנרת, תהנו קצת סוף שבוע וזה. ואז בשבת אורי אומר לי, איזה בוא נלך לבקר את הגדוד הזה. הלכנו לבקר את הגדוד, ואז הזחלמים, הנגמשים, לא עמדו עם הפנים יציאה. אורי כל כך התעצבן, הוא אומר לי, איזה, אני הולך לפטר זרוק את המגד. מה אתה זורק את המגד על זה? בסדר, תן לו עונש, תן לו זה, מה? ואני הייתי כל הזמן עם אורי, אתה יודע, מרכך את הדברים, הוא היה באמת, לפעמים תרגיל לא טוב, זה, אני, אוקיי, קורה, יש בעיה, יש פה, הוא היה יושבתי בלילה ומדבר, היינו מדברים, ואז אני הייתי ככה מרגיע אותו בדברים. מזל, הוא לא זרק את המגד הזה, כי הוא באמת קצין טוב והכל. לא רוצה לשפר את השמות ולא כלום. אז הייתי סמח"ט שלו עם אורי, והתקופה הזאת הייתה באמת תקופה, בוא נגיד ככה, לא היו מבצעים מיוחדים, אבל הייתה תקופת הכנה של גולני מדהימה. בתקופה הזאת גם היה אנטבה. אנטבה, כשאורי היה, השאיר אותי כסגן להישאר לפקד על החטיבה, והוא יחד עם כוח הסיירת ועוד כוחות השתתף באנטבה. התקופה הזאת בעיקרון באמת הייתה תקופה שהיא יותר הכנת אימונים למלחמה, הכנה מבצעית, תרגילים, הוא לא ויתר, הוא עשה את זה בצורה באמת יוצאת מן הכלל, עם כולם. עד היום אני חושב שכולם מעריכים את אורי ביכולת שלו. אתה רואה אותו מנתח היום, כשהוא מנתח דברים, פשוט תענוג לשמוע אותו, באמת. אז זה אורי, כאשר משם
קרא לי אז מוישה וחצי, היה אלוף פיקוד מרכז, ואמר לי, תשמע, אני רוצה שתהיה מפקד חטיבה 408. 408 הייתה חטיבת מילואים, שהיא אמורה לתפוס את הבקעה בחירום. עכשיו, זו הייתה חטיבה אתה יודע, אני לא הכרתי, לא ידעתי בכלל מה זה מילואים והכל. ואני בא מגולני, ואני בתקופה הזאת ראיתי את החתך של הקצינים, עוד לא היו אז קצינים מקצועיים, לא היה איזה גוף כזה שיודע להרים את העניין הזה והכל. ואז החלטתי שאני הופך את 408 לחטיבת גולני. זה לא יאומן, הבאתי שם קצינים שהיו משתחררים, היו אומרים לי, תשמע, הקצין הזה בתאריך זה וזה משתחרר, הייתי הולך אליו הביתה, מחכה, אתה אומר לו, תקשיב, חטיבת 408 זה חבר'ה מגולני והכל, בזה תבוא, כדאי. וככה אספתי קבוצה של קצינים, מפקד סיירת, אסי ומפקד העורב, וכל המפקדים הבכירים שם, הבאתי אותם, פשוט נסעתי לבתים, ישבתי איתם, תבוא אלינו, והם באו אלינו. ו-408 הייתה חטיבה מעולה, במלחמת לבנון הראשונה, החטיבה הראשונה שגייסו אותה, מילואים, זו הייתה חטיבה 408, והחטיבה 408 גויסה ויצאה למלחמה, כאשר החטיבה עשתה שם באמת מהלך מאוד יפה במלחמה הזאת. היא הגיעה עד להרי השוף בחמדון, שזה ממש כביש ביירות דמשק. תפסנו שם את המקום באמת, ועשינו עבודה יוצאת מן הכלל. גם כן, זה אחרי, אני מדבר איתך על תקופה שאימנתי את החטיבה, הכנתי אותה למלחמה, לא ידעתי מה מימו. עשיתי עבודה איתם יחד עם הקצינים הצעירים האלה שבאו מגולני, באמת יוצאת מהכלל. וכשגמרתי עם המלחמה וזה והכל, אורי אור היה אלוף פיקוד מרכז, והוא אמר לי, טוב, עזרא, אני רוצה שתבוא להיות קצין אג"ם פיקוד. טוב, קצין אג"ם פיקוד זה תפקיד אבי גזעון, זה לא זה. והייתי קצין אג"ם של אורי, עבודה מאוד מעניינת, מאוד מאוד, אתה מסתכל על הפיקוד הרחב, פעילות מול מחבלים, פעילות מול, אחד הדברים הקשים היו זה המלחמות עם המתנחלים, שזה היה יותר גרוע מהכל. אתה הולך לבקר, קוראים לך נאצי, קוראים לך בוגד, זורקים עליך זה, אלוף פיקוד לפעמים, בושה. אבל זה המצב. אורי היה מאוד מתחשב בזה, אחר כך אני אספר לך על אמנון שהוא היה אלוף, אני תכף מדבר איתך, אבל אורי היה מאוד מתחשב במתנחלים, לא לפגוע וזה, כי הוא הבין שזה עניין פוליטי, עניין של מדיניות וזה והכל, אז הוא לא רצה אף פעם להסתבך עם הדברים האלה. ובשלב מסוים הוא סיים את תפקידו, ומי שהגיע להיות אלוף זה אמנון שחק. ואמנון שחק זה עולם 180 מעלות הפוך מאורי. אמנון שחק היה באמת משהו מדהים, הוא כל כך רגוע, לא התרגש משום דבר. פשוט אספר לך פעם סיפור, באחד הלילות הקרים, חלק הגשומים גם,
מודיעים לי, תשמע, הרב לוינגר עם קבוצה של מתנחלים חסמו את הכביש בהדסיה שם לפני חברון. והם דורשים שהאלוף הפיקוד יבוא, רוצים לדבר איתו, המצב כזה כאלה לא יכול. עכשיו, אם זה היה אורי אומר, אוקיי, תגיד בוא נראה, נגיד להם שאנחנו נבוא אליהם, נדבר איתם, נרגיע את הרוחות וזה. אמנון, אני אומר לו, אמנון, תשמע, המצב כך וכך, הרב לוינגר רוצה שתגיע לשם, הוא רוצה לדבר, הוא כועס, הוא זה והכל. בקיצור, תקופת אמנון הייתה תקופה מדהימה כאלוף פיקוד, אני מאוד נהניתי. ואמנון הוא טיפוס מאוד מאוד חברי כזה והכל, ואתה יודע, אני גולני והוא צנחן, זה דברים שהם לא מובנים, אנשים עד היום דרך אגב בגולני לא מבינים איך החברות הזאת הייתה. אורי שגיא, כשהיה צריך דברים מסוימים מאמנון, הוא היה פונה אליי. היה אומר לי, תשמע, תבדוק, תראה מה קורה עם זה, ואני ככה הייתי מתווך לפעמים ביניהם. עם בין אמנון לאמנון, כי הם שניהם לא היו ביחסים טובים, הוא ואמנון שחק. עכשיו, אמנון היה אז באותה תקופה, גם כן, אני לא יודע אם צריך לספר וזה, אבל הוא היה במצב לא מבחינת מערכת יחסים עם אשתו. לא הסתדר להם והכל. והוא הייתה לו אז חברה, טלי שחק, והוא לפעמים היה יוצא וביפר או משהו כזה, אז לא היה טלפונים, לא אשתו הייתה מתקשרת אליי. והיינו ביחסים טובים, היינו ממש עם המשפחות והכל. עזרא, איפה אמנון? איפה אמנון? תשמעי, אמנון בבקעה, הוא עכשיו שם, בטח אין קליטה, אין זה. מה, אני מנסה להשיג אותו, אין קליטה, אין פה. וזה, כן, לא נעים. בקיצור, התקופה הזאת עם אמנון, היינו יוצאים, היה אומר לי, עזרא, בוא נלך למכור פלאפל. חוש הומור מדהים. מה למכור פלאפל? אנחנו, בוא איתי, בוא. אוקיי, עולים לג'יפ, נוסעים לבית לחם שם, והוא עוצר את הג'יפ על יד איזה אחד שעושה פלאפל. יורד מהג'יפ, ואומר לו, תביא, אני אעשה. הוא התחיל לעשות פלאפלים ולמכור פלאפלים. מדהים, הבן אדם הזה מדהים, באמת, אני כל כך אהבתי אותו. וכשהוא היה ראש אמ"ן, הוא אהב לבוא אלינו הביתה לאמא שלי. אמא שלי גרה ברמת גן. ואמא שלי באמת בישלה דברים מדהימים. ואז הייתי אומר לו, בוא נלך לאמא, נאכל ארוחת צהריים וזה, אוקיי, פעמיים, הוא כל כך התלהב וזה. בסוף הוא לא אמר, אני רוצה לאכול אצל אמא. אז היה מלחמת עיראק עם הטילים ועם הכל. הוא אומר לי, תשמע, אני רוצה לקבל דיווח מאמא שלך, מודיעיני, דיווח מודיעיני מאמא. טוב, היינו הולכים, הוא היה שואל את אמא שלי, תגידי, מה את אומרת על סדאם? מה את חושבת? והייתה נותנת נתונים, תשמע, הבן אדם הזה, א' הוא משוגע, ב' הוא לא יציב, וג' אתה לא יכול לדעת לאן הוא הולך, מה זה, תהיו מוכנים, אלה משוגעים אלה. בקיצור, היה לו טוב, קיבלתי מצב מודיעיני מאוד חשוב, וככה היינו נפגשים מדי פעם. חלק מהגינה שלי בכוכב יאיר הייתה מברדים מדהימים
שאמנון הביא לי אני לא יודע מאיפה. פתאום הגיע אליי הביתה, הביא לי שתילים של ורדים מריחים בצורה לא רגילה, ואת העט זית הביא לי אורי סגי, עט זית אורי סגי. עכשיו, משם אני עובר לכך עכשיו אני גמרתי כבר את תפקידי כקצין אג"ם, ויצאתי למכללה לביטחון לאומי. גם שם זה קורס, לא משהו שאני יכול להרחיב עליו במיוחד. בסוף התקופה של הקורס הזה, הייתי, בוא נגיד ככה, גמרתי את תפקידי גם כמח"ט, גם זה וגם פה, ואז אורי קרא לי, הוא היה אז ראש אמ"ן. אורי היה ראש אמ"ן, והוא קרא לי, הוא אומר לי, עזרא, תשמע, גם איתו, אני מערכת עד היום משפחתי, עם הכל באמת משהו מדהים. הוא אומר לי, תשמע, יש לך שתי אופציות, תחליט מה אתה רוצה. אופציה אחת, לצאת לסינגפור לשנתיים, לאימון יחידות מיוחדות. אמרתי לו, אוקיי, זו אופציה מעניינת, מה האופציה השנייה? הוא אומר, תראה, יכול להיות שבעוד חודשיים שלושה מתפנית אוגדה ואתה מפקד אוגדה. אמרתי לו, אני לא רוצה אפילו לשמוע, סינגפור, גם אם תיתן לי אלוף, לא מעניין אותי, אני רוצה סינגפור. ומשם באמת הייתה החלטה מדהימה, שהוא סידר שאני יוצא לסינגפור. יצאתי עם שחר מרדכי, שהוא היה קצין בגולני גם, והייתה לנו שנתיים מדהימות. עכשיו, אנחנו אימנו את הקומנדו הסינגפורי. הקומנדו הסינגפורי, אין להם שטחי אימונים בסינגפור. סינגפורי קטנה, איזה שטח אימונים, איזה תרגיל אתה יכול לעשות. אז הם היו שולחים אותנו, פעם אותי, פעם שוורצי, לעשות הכנות לאימונים של הקומנדו בתאילנד, או בטיואן, או לפעמים לניו זילנד. תחשוב על זה, היית יוצא לשלושה שבועות לתאילנד, מקבל ג'יפ, מקבל הכל, מכין להם תרגיל גדודי, מכין להם את הדברים האלה. זה היה מדהים, ככה הכרנו באמת את כל המזרח, את כל הפעילות, הכל היה ממש יוצא מן הכלל. באחד התקופות אני אמרתי לקומנדו, תשמעו, עד שאתם לא עושים תרגיל על אש בלי יבש, אתם לא מגיעים לרמה, אתם עדיין לא תהיו ברמה. אתם חייבים לראות, לא סר בשום אופן, לא נוכל, מה יכול להיפגע אנשים, וזה אמרתם, כן, יכולים להיפגע. עכשיו שתבין, שמה יש מצבים, למשל, אני עושה תוכנית אימונים, ואני אומר להם ביום שלישי או ביום חמישי, אנחנו עושים באי הזה תרגיל XYZ, אבל לא סר בכנות. מה בכנות? מה, למה? המקום פנוי, אין בעיה, אף יחידה לא שם. לא, בסוף הם אומרים לי, תשמע, ביום חמישי באי הזה מסתובבים שדים. שדים. יעני, פעם איזה חייל כנראה נהרג שם, משהו כזה, מאז יש להם רק שדים. אז לא יכולתי לעשות שם את האימונים. תבין, דברים שאתה נוסע לאימון, יורד גשם,
יש פאנצ'ר, הם מבטלים את האימון, אין אימון. ומפה להפוך אותם להיות יחידה שעושה צניחה, הליכה ופשיטה ללא תרגיל יבש, זה היה משהו שהמטכ"ל שלהם לא האמין שזה ניתן לעשות. וזה נעשה, וזה הצליח במשוגעים. ואז המפקד קומנדו אמר לי, תשמע, אני רוצה שתשאר, כי שם זה 2 אנחנו מבקשים שתשאר עוד שנה. אמרנו, תשמעו, יש אנשים טובים, מחכים בארץ, שיבואו לפה. אני 2, אני מודה לכם, ובאמת אחרי 2 אני חזרתי לארץ, והשתחררתי מהצבא. למרות שמנחם עינן, אז היה נדמה לי ראש אכ"א או משהו כזה, והוא אמר לי, עזרא, מה דעתך להיות מפקד יהודה ושומרון אז עם כל האבנים ועם כל הבלגן הזה? אמרתי לו, חביבי, אחרי 2 סינגפור, אני לא מוכן להיות שום, זה כלום. זהו. תראה, בסינגפור, קודם כל, המשפחה, מה שנקרא הבריאה. אשתי עבדה, הייתה מזכירה של הנספח בשגרירות. הילדים הלכו לבתי ספר אמריקאים, למדו אנגלית. הנוחיות הזאת, יש לך עוזרת מפיליפינים או זה שמגיע, שהיא חיה אצלך, מבשלת, מנקה, הכל, אתה מגיע הביתה, הכל נקה, הכל מסודר, הכל זה. זה דברים שאנחנו לא הכרנו, אתה יודע, כאנשי גולני, פשוט אתה לא מכיר את הדברים האלה, את כל הנוחיות הזאת, הכיף. סינגפור זו ארץ מדהימה, באמת, ארץ מדהימה יוצאת מן הכלל, שקיבלה אותנו כל כך יפה וכל כך באמת כיבדה אותנו, כי הם העריצו את הישראלים שם, באמת. עכשיו, הקרבה הזאת במזרח הרחוק, בין המדינות, בסוף שנה, כל שנה יש לך חופשת, מה שנקרא, התאווררות, משהו כמו 2 או 3 נדמה לי. לקחנו את המשפחה והסתובבנו, גם אני וגם שוורצי, שחר מרדכי, הסתובבנו במזרח, יצאנו לפיליפינים, והיינו בהונג קונג, והיינו בתאילנד, והיינו באמת בקוריאה, בכל המקומות האלה, כי הכל היה קרוב, זה 2 לטיסה, 3 שעות טיסה. זה הבריא באמת אותנו לגמרי, ומעבר לזה גם המשכורות היו גבוהות, יחסית לארץ היו מאוד גבוהות, קיבלנו על $3,000 נדמה לי לחודש, שזה המון, היה אז. גם חסכנו קצת כסף וגם הגענו הביתה וסוף סוף היה לנו קצת זה. אחרי 2 עזבתי, גמרנו שמה, מפקד הקומנדו מאוד אהב אותי שמה, מאוד מאוד, ואמר לי, תשמע, אני רוצה שנעשה עסקים ביחד. אמרתי, טוב, תן לי לחזור, אני עוד לא יודע על מה מדובר, תן לי זה. והגעתי לארץ לכוכב יאיר. כוכב יאיר הייתה בבנייה, בנו אותה וזה, וכשחזרתי הגעתי לשם, ואז החלטתי אחרי בערך כחודשיים לעשות, אני ואחי ז'ק, לפתוח חברה, גם הוא השתחרר אז מהשב"כ, ולפתוח חברה שהיא עוסקת בייעוץ, גם בתחום האבטחת מטוסים וגם בתחום הקומנדו. הוא בתחום האבטחת מטוסים, כי הוא היה גם בניו יורק אחראי על נושא הביטחון והכל,
ואני עם הקומנדו, עם מפקד הקומנדו. מפקד הקומנדו בא, הזמין אותי, אומר לי, תשמע, בוא, אני צריך, תגיד לי איזה ציודים אתה ממליץ שאנחנו נקנה מישראל, וככה התחיל יחסי קשר מסחרי. הייתי ממליץ להם נאמר על מצנחים מסוימים, על ציוד מסוים, אז הם היו רוכשים. וגם הסיבובים שלי בבנקוק, בתאילנד, הייתי מסתובב באזורים של אימונים, בכפרים נידחים שלא ידעו עליהם ולא כלום. וראיתי שם עבודות אומנות מדהימות, שלא הגיעו לשווקים בכלל. ואז אמרתי לז'ק, מה אכפת לי באותו זמן שאנחנו עוסקים בשטויות האלה של הביטחון והזה, שאתה לפעמים מקבל עסקה אחרי הרבה זמן, נתחיל להביא ציודים שאין בארץ ואין אותם בזה, והתחלנו לייבא קונטיינרים של כל מיני דברים. הייתי מסתובב בשבטים, בכל מיני מקומות, אוסף ציודים, שם בקונטיינרים ושולח לארץ. ופה הייתי מוכר אותם ככה ברווח של כמעט פי 3 מהזה. וככה בשלב מסוים החברה שלנו למעשה עבדה, כאשר בסופו של דבר היום, ואני עדיין יש לי את החברה, אחי נפטר, השאיר אותי לבד, אנחנו היום עוסקים בתחום יבוא של סלולרים מהעולם, ומוכרים פה לפעמים לפרטנר, לפעמים לחברות הגדולות, ובמקביל אנחנו קונים מהם את הטלפונים יד שנייה. טלפונים יד שנייה זה שאם אתה הולך לקנות טלפון, אתה יכול לתת את הטלפון שלך, לקבל זיכוי עליו, ואני הייתי קונה את הטלפונים, שם טלפונים היו טובים והכל. המערכת הקשרים שיש לי היום בשטחים היא מאוד טובה. המנהל של החברה היום, מנהל מחירות והכל, הוא איש שהכרתי אותו בחברון. הוא חברוני, שהוא עבד אז בכלל כחברה עם אחיו, בשלב מסוים הם התפרקו, ואז אמרתי לו, תשמע, בוא אליי, וככה לאט לאט הוא עלה בזה, והוא היום מנהל את החברה. אני היום הולך לחברה רק בשביל לראות שהכל בסדר, שאין תקלות, אין פה איזה. איש אמין, ישר, בצורה לא רגילה. ועד היום אחד הדברים שאני אוהב לעשות, זה לצייר. כל הציורים שאתה רואה פה, זה הכל, זה אני מצייר. והדבר השני זה שאני הולך לשחות פעמיים בשבוע. בן אחי, יש לו עולם המים זה נקרא. יש לו איזה 15 בריכות, כן. הוא ממש תותח, כן. אז אני הולך לשחות שם, ועשה לי בזמנו טיפולים והכל, ואני הולך לעבוד. כל יום אני ככה הולך 3 שעות, לראות מה קורה, מה המצב, וזהו. אתה גם מפליג, סיפרת לי. מה? אתה גם מפליג, סיפרת לי. כן, זה מפליג פעמיים בשנה, פעם בשנה, אני לא כל השנה, אבל בהחלט ההפלגות שלי, אני לא מוותר על זה עד היום, אין לי חייב. כלומר, הקשר לים הוא קשר דם. דם, אין. עד היום אני פשוט, אתה יודע, הערבים לימדו אותי כל כך הרבה, למשל בתחום הדייג. תשמע, לא יודעת איך דגים ברשת. אתה לא מבין, עד שאתה לא רואה בעיניים, מלמדים אותך מה לעשות. דגנו עם סיר. בסיר אתה דג, שתדע שיש אפשרות כזאת. אתה לוקח סיר, מכסה אותו עם בד, עושה באמצע חור, שם בפנים שם קצת לחם. יכול להיכנס, לא יוצא. כן, מי שנכנס לא יוצא, וככה הייתי דג.
הייתי מסתובב בין הסלעים, תבין, בין הסלעים, הם לימדו אותי להכניס יד מתחת לסלע, ויש דגים שם, ואתה תופס אותם ככה. דברים שאני לא... וזה האהבה שלי הייתה. כל החיים שלי, כל הזמן נשאפתי לדבר הזה. גם כשהייתי בצבא. וכל הזמן אמרתי, אני לא חותם, וזהו. לפני שאנחנו מסיימים, אני רוצה שתספר לי קצת על המשפחה הגרעינית. אני מבין שאשתך נפטרה לפני 1.5 שנה. כן. ילדים. קודם כל, מבחינת הבנים, יש לנו 3 בנים. כאשר אחד הבנים חזר בתשובה, הוא היום הרב של הקהילה שלהם. יש לו 8 ילדים. יש לו כבר יש נינה מאחד הילדים שלו. ויש לי עוד 2 בנים, שניהם אנשי הייטק, כאשר אחד היום עושה כבר שני סטארט-אפים, אחד בתחום משחקי ששבש, והשני זה ליצור מערכת. היום כשאתה רוצה היום ללכת להכין אתר בזה, מבקש ללכת לחברה, תעשו לי אתר כזה וכזה, אז קודם כל זה לוקח כנראה 1-3 להכין לך את האתר, ומעבר לזה אתה משלם משהו כמו 30-40 אלף שקל. הוא הצליח יחד עם חבר שלו להגיע לכך שהוא בונה אתר מדהים ב10 דקות. 10 דקות הוא אומר לך, סליחה רגע, 10 דקות הוא בונה אתר עם כל הדרישות שלך. מה הפעילות שלך, מה התמונות שאתה רוצה, איזה זה, ואתה משלם סך הכל $10 לחודש. אתה לא משלם על הבניית האתר, כלום. רק $10 לחודש וזהו. אז זה כרגע אחד זה שלו, ואני מקווה שזה באמת, עד היום זה כבר התחיל לתפוס תאוצה יפה מאוד וזה. והשני היה איתי בחברה, נועם, ובשלב מסוים הוא אומר, אבא, אני חושב שמיצינו פה, אני מיציתי את העסק, אני רוצה משהו לבד. הוא היה בהתחלה בסלקום, עשה שם איזה סטארט-אפ, קיבל הרבה כסף מסלקום, ועכשיו הוא עושה עסקים יפים מאוד בתחום המשחקי פוקר. מדהים. הוא עשה אפליקציה מיוחדת, מעבר לזה שיש לו מפגשים שבועיים, 3 או 4 פעמים בשבוע, כל פעם באים איזה 140 איש למפגשים האלה, משחקים פוקר. העסק הוא חוקי לגמרי, הוא בדק את העניין הזה עם המשטרה, הכל וזה. והוא עשה מעבר לזה גם אפליקציה שאתה יכול לשחק כל השבוע, בלי שום זה. חי טוב הבן אדם, וזהו. עזרא, אני רוצה להודות לך על הדברים האלה. תודה לך. היה לי כיף לשבת פה. ומה שאני רוצה לאחל לך זה בריאות טובה ונחת מהמשפחה. תודה לך.